מנטוף מג' סעיף ג' בסעיף ג' נלמד בעזרת השם שהחמץ אומנם אסור בהנאה אבל החמץ אינו תופס את דמיו אדם שמכר את החמץ בפסח וקנה בו דבר אחר אותו דבר הנקנה אינו נתפס באיסור הנאה והוא מותר בהנאה נקרא דברי השולחן ארוך אם קנו שום דבר בחמץ אחר שש שעות מותר מפני שחמץ אינו תופס את דמיו חמץ לאחר שש שעות הוא אסור בהנאה מדוי רייסה, כמו שלמדנו בתחילת הסימן. הוא עצמו אסור בהנאה. אבל אם השתמשו באותו חמץ וקנו בו דבר אחר, אותו דבר מותר בהנאה. המשנה ברורה אומר שאף על פי, שאותו שהשתמש בחמץ לצורך קניית חפץ אחר עשה איסור. כי חמץ אסור בהנאה. חמץ שהוא אסור בהנאה, אסור להשתמש בו כדי לקנות איתו חפץ אחר. בכל זאת, אותו חפץ שנקנה מותר בהנאה, כי חמץ אינו תופס את דמיו. עבודה זרה, הקדש ושביס, תופסים את דמיו, אומר המשנה ברורה. אבל חמץ אינו תופס את דמיו. מדברי השולחן ערוך מדייק המשנה ברורה, שמשמע שגם למוכר עצמו, גם לבעלים של החפץ, החמץ עצמו אסור בהנאה ולא דמי החמץ. החפץ שנקנה בחמץ מותר. אבל, אומר המשנה אבואה, שגדולי הפוסקים חולקים על זה. גדולי הפוסקים סוברים של המוכר עצמו לבעלים של החמץ, שהשתמש בחמץ כדי לקנות בו חפץ אחר, החפץ אסור בהנאה מקנס. חז"ל קנסו אותו שהחפץ הנקנה בחמץ יהיה אסור עליו בהנאה. אבל אומר המשנה הבורא, דווקא אותו חפץ שנקנה. אבל אם הוא לקח את החפץ הנקנה וקנה בו דבר אחר, מה שנקרא חליפי חליפין, לא הדבר הראשון שנקנה מהחמץ, אלא הדבר השני שנקנה מהחפץ, שנקנה מהחמץ, מותר גם למוכר עצמו בהנאה. עוד מביא המשנה הברורה, שזה הכל המוכר עצמו, אבל אם אחרים לקחו את החמץ שלו וקנו איתו דבר אחר, שלא מידיעתו, הדין הוא שמותר לו ליהנות מאותו דבר שנקנה מהחמץ. עוד מביא המשנה הברורה, ש... הדבר שנקנה מהחמץ, אסור לפי אותם פוסקים, אסור למוכר, אסור לבעל החמץ בהנאה, לא רק החמץ, אלא גם הדבר שהוא קנה מהחמץ, רק אם הקונה הגוי, דהיינו, אם הוא, הוא מכר את החמץ לגוי, והמוכר הביא לו תמורת החמץ איזשהו חפץ אחר, באותו מעמד. אבל אם הגוי לקח את החמץ לעצמו, ובהזדמנות אחרת הוא הביא לו חפץ תמורת החמץ, באופן כזה החפץ שהגוי נתן לו תמורת החמץ לא מוגדר כדמי החמץ כי הוא לא ניתן לו באותו מעמד ואז הוא מותר לכולי עלמא בענא. עוד מביאה משנה ברורה שהחמץ עצמו לעולם הוא אסור. נקרא בפנים החמץ עצמו בסעיף קטן י"ז לעולם עומד באיסורו בכל מקום שהוא ואסור לכל אדם לקח אותו מהגוי. אפילו חזר הגוי והחליפו באחר ואפילו מכר הישראל לגוי אחר הפסח דהיינו, חמץ שעבר עליו הפסח, גם הדין הוא שהוא אסור לעולם. וכיוון דחכמים הטילו על איסור עליו, הרי הוא כחתיך דאיסורי. לגבי זריעת חמץ שעבר על הפסח, אדם לקח חמץ שעבר ולחסברה אותו באדמה, עם הגידולים נאסרים כדין חליפין, המשתבור המביא, שאחוקיינקב אומר שהגידולים מותרים, כי כמו חליפין, מקור חיים חולק עליו. ודעתו דגידולים גורם מחליפין ולכולי העל מאוסור.